זה ההתחלה של השיר הבא. כן, זה כבר ההתחלה של הלהיט הבא. פה אנחנו מקליטים את כל השירות שלנו, על זה הקליטו סטטיק ובן אל כמובן. אחד יושב פה, אחד יושב פה, וככה עם הפלאפונים, הם מקשיבים, אני שם להם פליי למוזיקה, והם יושבים ככה עם הזה. והם כותבים את השיר. כותבים את השיר. הם כותבים ומלחינים וגם ישירו ויוציאו חשבונית להורים של הבת מצווש. והוא מאבד ומפיק שמה זה בעצם אומר? שרו לי, אף פעם לא ראיתי. זה כאילו הדבר הראשון באמת, כשהוא השמיע לי את זה כבר ככה, שהוא שר לי את זה כבר אוטומטית. תוך כדי אפילו לא חושבים על זה, אין מה לחשוב על זה, פשוט זה מה שזה. נשמע פשוט, ובכל זאת זה קצת כמו שף עם יד לתבלינים הנכונים. חומרי הגלם שם, אבל תדמיינו את המנה לפני. ואחרי. הכל שונה. נכון. בתור המהנדס וביחסים הנרקמים בשעות